יש אנשים שאתה אומר להם, תשמע, מה עשרות? עשר תעשר. חזל אומרים, אל תקריא, מה זה עשר תעשר? עשר תעשר. עשר בשביל שתתעשר. אז יש אדם, מעשרי כספים אמנם זה מנהג, או מדי רבנן, או מנהג, אבל המעשרות שמדברים על שדות, רבותיי, יש אדם, יש לו עכשיו 100 דונם, הוא צריך לתת עכשיו לצורך העניין, טון. טון מעשר ללוי. בקיצור, מה שהוא נותן לכהן וללוי ומעשר שני ומעשר עני, הוא מגיע לטון, לטון 200 קילו. זה טורף, זה נראה 1200 קילו, זה מלא כסף. אז היה איזה אדם אחד מספר המדרש, תקשיבו טוב, מספר המדרש, היה אדם אחד שהיה עשיר גדול. השדה שלו הייתה נותנת ליבול מפחיד, מפחיד. כל שנה יותר ויותר, מבהיל. הוא הלך להיפטר מן העולם, הוא קרא לבן שלו, אמר לו, בואי, איבני, תקשיב טוב לאבא שלך. אני מוריש לך את השדה הזאת. דע לך, כל מה שהצלחתי בחיים שזה בגלל המעשרות. דיר בלק, אל תהיה אבו כמונה, אל תהיה קמצן, אל תהיה טבע, קמצן, תמע. תמשיך לתת מעשרות. אל תגיד, וואי, אני אתן את כל זה. תקשיב לי, רק מזה יהיה לך ברכה. בסדר, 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 אבא, בסדר, בסדר. תוקרים את אליהם, הבסדר שלהם. עד שהם רואים את הניסיון. הגיעה השנה הראשונה, הוא ראה את הבוכתה שצריך לתת ללוי, יצא לו העיניים שלו. נתן לו את זה, והבטן שלו מתהפכת. איך נתתי לו? שנה הבאה הוא הוריד. הוא הוריד 10%, ירד לו. הוא הוריד, ירד לו, הוא הוריד, ירד לו. בהתחלה השדה של אבא שלו הייתה נותנת, בוא נגיד, 100 טון. אחרי 10 שנים שהוא הוריד, הוריד, השדה שלו נתנה 10 טון. זאת אומרת, נשאר לו עשירית ממה שהיה לאבא שלו. באו החברים של אבא שלו, לבשו בגדים לבנים, הביאו טופים, חלילים התחילו לדפוק. מזל טוב, מזל טוב. אמר לו, מה, אתם באים לצחוק עליי? אתם רואים שהשדה שלי לא מצליחה? אמר לו, לא! באנו לברך אותך שנהיית היום כהן. פעם, מתי אתה נותן מעשרות? היום אתה קיבלת את המעשרות, אתה כהן, מזל טוב לך. הבנתם? עכשיו אתה כהן. פעם נתת 10, היום נשאר לך 10. למה? הוא רואה הרבה, הוא חושב שזה שלו. הלו, נברך שאכלנו מי שלו. תן לו מי שלו שאתה ושלך, דוד המלך אומר, שאתה ושלך שלו. לא רק מה ששלך שלו, גם אתה שלו. מה אתה עושה חשבונות? מה אתה בלבל את המוח? מה אתה מרגיש עליונות? מה אתה מרגיש? תרגע, בן אדם. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת ולתת ולתת, אבל תהיה ראוי לברכה. מי ראוי לברכה? טוב עין, הוא יבורך. טוב עין, מי שיש לו טוב עין, יש לו עין טובה לעזור לאחרים, לפתוח את הלב שלו.